סגור לבד עם עצמי ולא יוצאת ביתי אתמול הייתה עולמי אז במאי לא איתי נפשי בוכה ושואלת ואין לי מי שעונה אתמול פתחתי דלת היום הכל פתאום שונה נפשי תוהה וזועק ואין לי איש לידי ולמה היא מתחמקת ואיך אני כאן לבדי הדרימה לבשתיקה אל מצעים שזרוקים יושב ליד המיטה ובימים מהירים היום לא בא בביתי בחדרים הם סגורים מהיום שהיא עזבה אותי עוד יעברו הימים ושוב אשיר את שיריי כמי נהר אל ים זורמים מוצא תלכי אחריי